אני כבר לא שואלת את עצמי את השאלות המתסבכות האלה. אם משהו טוב יצא מכל זה. בכל אופן, זה הולך להיות סיפור קצר. ואתם הולכים לשכוח אותו מהר. היום הזה התחיל כמו כל יום הולדת שהייתה לי אי פעם. דיכאון קליני. יום הולדת שמח, מאמילה. פוצ'י. אפילו ביום הולדת שלי בקושי מצליחה לזה הפיוך. מאחלת. ואני אפילו לא מנסה. אני לא מבינה איך קמתי כל בוקר והלכתי לבית ספר הזה. אבל מסתבר שזאת לא הייתה סתם עוד יום הולדת. הרבה דברים קטנים ומטופשים היו צריכים לקרות ביום הזה כדי ש... זה יגיע לאן שזה יגיע. אבל זה לא היה במקרה. מכל הדברים הרעים שאני יכולה להגיד על ימית, הדבר הכי גרוע זה תאריך הלידה שלה. יש להם הולדת היום? מה? יש להם הולדת? הדבר השני הכי גרוע אצלה. ימי, הולדתם תאומות. אתם תאומות? זה החברה הכי טובה שלה. זאת המתוקה. לא יודעת מה גרם לסולד בן אדם כזה. אם היא לא הייתה כזאת חולת נפש, אולי הייתה נשארת בחיים. דברים אליי, יסתומן. היה משהו ביום הזה. אי אפשר לדעת מה עובר בראש של בן אדם. איפה עובר הגבול שלו? בדיוק שנה אחר כך. אפשר לקרוא לזה מסיבת הפתעה. אני לא בטוחה אם ככה היא מתכננה לחגוג יום הולדת 18. אבל לפחות היא לא הייתה לבד. זה מדהים מה אנשים צריכים לעבור כדי להיות אמיתיים. כדי להרגיש. כדי לחיות. כדי למות. בקושי פגעתי בה. עפו עליה כמה פירורים. וזה בדיוק מה שהייתה צריכה. היום אני כבר יודעת שהכל קרה בדיוק כמו שהוא היה צריך לקרות. אף פעם לא עניין אותי למה הם כל כך התאמצו כדי לשנוא אותי. סתמי! אוי, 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 או
אולי זה סתם בשביל הצחוק. אולי פשוט לא באתי להם טוב. יש משהו טוב שיצא מהיום הזה, זה שלא הייתי צריכה לראות את הפרצופים שלהם אז. כן, אמרתי, שרמוטה! חכי, הזבל! תמיד היה לי חרא טיימינג. שכחתי שהיא בבית. שכחתי מהיום הולדת הזה בכלל. אולי באמת עשתה את הכי טוב שהיא יכולה. אמא שלי. תמיד התאמצה. אפשר להגיד שהיא ניסתה. הרגעים האלה, שאתה מבין שמה שהיה נגמר, והכל מתחיל ממש עכשיו ברגע הזה. זה לא סיפור על צדק. לכמה. זה פשוט הסיפור שלי. כמו שאני ראיתי את הדברים. בן אדם תמיד רוצה לחיות. ככה לפחות זה צריך להיות. אני לא אוכל להגיד בכנות שאני מצטערת על משהו ממה שעשיתי. או על הסבל שגרמתי. לא הייתה לי ברירה.
אולי באמת עשתה את הכי טוב שהיא יכולה. אמא שלי. תחת כובד התפוח משכב איתי לנוח וישרוק אליי שריקה כמו ציפורת מתוקה וישרוק אליי שריקה כמו ציפורת מתוקה בוא כבר בוא כבר בוא כבר בוא שום דבר לא יפריע אינו עד החורף בוא יבוא בוא כבר בוא כבר בוא כבר בוא